מחלת כליות כרונית היא מחלה מערבת מערכות ואיברים רבים בגוף. אחד הסיבוכים העיקריים של המחלה הוא פעילות יתר משנית של בלוטת יותרת התריס, הנגרם עקב חוסר יכולתן של הכליות לאבד ויטמין D. על מצב רפואי זה ועל ההתמודדות עמו בסרטון הבא. לכליות תפקיד להתפטר מהזרחן מהגוף וגם לייצר את הויטמין D הפעיל. ברגע שיש ספיקה כלייתי כרונית או מחלה כלייתי כרונית מתקדמת, הגוף הוא צובר את הזרחן כי הכליות לא מסוגלות להתפטר ממנו. בנוסף לזה, הכליות לא מייצרות את הויטמין D הפעיל. שני הגורמים האלו, פלוס עוד מספר גורמים, משנים, גורמים להפרשת יתר של הורמון שנקרא PTH, הורמון שמופרש מבלוטות יתרת התריס באזור הצוואר. ההפרשת יתר של הורמון ה-PTH הוא פוגע בשני איברים בעיקר. אחד זה העצמות, ושני זה בכלי הדם. זה גורם לנטייה לשברים, שבר בפרק הירך, שבר בחוליות, שבר בכל מיני עצמות באופן לא רגיל, כמעט ללא חבלה, הבן אדם יכול לעשות שבר. בצד שני, פוגע בכלי הדם. מה עושה בכלי הדם? הוא גורם לחסימה של הכלי הדם, של העורקים. וכולנו יודעים שברגע שיש לנו היצרות או חסימה של העורקים חשובים, כמו למשל בלב או במוח, זה יכול להתבטא בתור התקף לב, אוטם, שריר הלב, או אירוע מוחי, או מוות פתאומי. לכן, אחד הטיפולים החשובים ביותר במחלה כלייתי כרונית מתקדמת זה להוריד את הרמת ה-PTH, הפרת הורמון. איך עושים את זה? קודם כל, חייבים להוריד את הרמת הזרחן על ידי דיאטה או בעזרת כדורים שמונע את הספיגה של הזרחן מהמעיים, מהאוכל של הבן אדם אוכל. בדרך כלל זה לא מספיק ואנחנו צריכים להיעזר על ידי תוספת של ויטמין D או תוספות של תרופות מכוונות לקולטנים של הבלוטת יתרת התריס כדי לעצור את ההפרשה של ה-PTH.